טרזיצ'יץ'. מטלוויצ'וס, ניסטו, זה מסוכן. מטלוויצ'וס! תיקול של טרזיצ'יץ', ניקו הרו! דני עמוס עודף עם הרגל, קולין מרחיק. והכדור עכשיו אצל ארי. מול קולין. בולייקה. בולייקה. קולין. סגורי. זהו גזיצ'יץ', כדור לעבר שכטר, משאיר את זה לדמרי, כדור מצוין לעברו של ספורי, המתפרצת של הפועל תל אביב, שכטר עם ספורי, שכטר מקבל את הכדור הזה, ועדיין שומר עליו, דגני מצטרף להתקפה, יש כדור עוד של 11 מטרים! פעולה מצוינת של דגני שמוכשל בתוך הרחבה, כדור עונשין לזכותה של הפועל תל אביב. ואין עוד החלטה מבועט. זגורי מבקש, רן בן שמעון מסמן לו. זה יהיה דמרי. כן, אז קודם כל פעולה מצוינת של דגני. כאן הוא עושה את ההטייה הזאת, נגיעה קלה ברגל, הוא מפיל את עצמו יפה, בחוכמה, סוחט את הפנדל בצורה מצוינת. מומליצ'וביץ', הסרבי, הוא שמפיל את דגני. ועכשיו ההזדמנות של הפועל תל אביב לעלות כאן ליתרון. עומר דמרי עם הביתה מהנקודה הלבנה. למה זגורי עדיין מבקש לבעוט? דמרי בועט מצוין. זגורי החמיץ במדעי הפועל רמת גן בעונה שעברה מול מכבי. דמרי בקלות, הכדור הזה בפנים. הפועל תל אביב עולה ליתרון 1-0 מול פנדורי כאן בבלומפילד. ניקוארה חופשי לגמרי, הריק, עדיפה טובה של דני עמוס, עוד ניסיון של הריק ועכשיו זה השוויון, 1-1, יש לנו כאן סיפור חדש לגמרי במשחק הזה, בדקה 34, הריק הברזילאי עם השוויון ופוסטאי קריסטיאן בעקבות השער הזה מבטל את החילוף שהוא התכוון לעשות, הוא מסמן לשופט הרביעי, לא, אנחנו לא עושים את החילוף שתכננו. תראה איזה התארגנות גרועה של הפועל, קרן קצרה, אף אחד לא בא למנוע את הקרן הקצרה הזאת, הכדור הראשון שנכנס לרוחב, הכדור החוזר של הרומנים, כאן פספוס של איליץ' בכדור הזה, חוסר ערנות, תראה ניסיון אחד שלהם, הניסיון הזה של אריק, ושוב הכדור ממרכז הרחבה, במאבק הזה, שוב הרומנים זוכים בכדור, ושוב אריק מקבל את ההזדמנות. אז דיברנו על הנאיביות של הקבוצה הרומנית, אבל כשהפועל נותנת... מומליצ'וביץ' לניסטו, ניקו הרה, מטרוליביצ'וס, תראו כמה שהוא פנוי! דני עמוס בהצלה גדולה, צ'וקו לרשת! 2-1 לזכות פנדורי! איזו מכה להפועל תל אביב בדקה 49, הרומנים עושים את המהפך עם המחליף צ'וקו ששולח את הכדור הזה פנימה, ועכשיו הקבוצה של רן בן שמעון זקוקה לשני שערים כדי להגיע לפלייאוף של הליגה האירופית. הנה שוב זה בא מן האגף השמאלי, מטולוויצ'וס עם הבעיטה, עמוס עודף מאחר לסגור וצ'וקו שם את זה בפנים. טוב, יש כאן שרשרת מחדלים של כל ההגנה, אנחנו רואים שקולין לא מגיע לסגירה על מטולוויצ'וס, תראה איזה חורש בהגנה, כי איליץ' בונגורו שם כדור לניסטור, אריק מטולוויצ'וס חופשי לגמרי, וההצלה שם מהקו שלה כמעט השם. שאין עוד חילוף, הוא ממשיך בכוח, אבל אין שום ספק שהוא, איך אומרים הצעירים של היום, משחק בחצי כוח. זהו צ'וקו מול שי אבוטבול, כדור הזה לעמוד, מגיע לאריק, זה בחוץ. איזה פספוס של אריק, אם הוא היה שם את זה בפנים הוא היה גומר את הסיפור. אבל עוד התקפה של פנדורי, עוד הזדמנות גדולה לרומנים לשים כדור ברשת של הפועל. וגם ההתקפה